רבותיי, תדעו לכם, מי שמחובר לתורה, מחובר לבורא, בן אדם הזה מסודר בחיים שלו. אין לו קנאה, אין לו תאווה, אין לו כבוד, לא מעניין אותו כלום. מעניין אותו רק דבר אחד. איך אני יכול עוד יותר להתחבר לקדוש ברוך הוא? זה כמו שסיפרתי לכם אתמול. עשירים מחפשים עוד כסף. עשיר רוצה עוד כסף. יש לו עוד כסף, הוא רוצה עוד כסף. אוהב כסף, לא יסבע כסף. מאיפה זה בא? מאיפה באמת נובע הדבר הזה שהאדם לא אוהב כסף, לא יסבע כסף? מה זה, זה, זה תאווה שבאה מפה, מהבטן? מה פתאום? זה טעות. זה בא מהנשמה. נשמה רוצה כסף? כן. למה? בואו נסביר. הנשמה באמת רוצה, היא כל הזמן צמאה. אדם, שימו לב, אנשים, כל הזמן חסר להם משהו. חסר להם משהו. לכן יש לו מנה רוצה 200. הוא בטוח שאם יהיה לו 100 הוא יהיה רגוע. שנהיה לו מנה, נהיה לו 100, הוא רוצה 200. שנהיה לו 200, הוא רוצה 400. מאיפה זה נובע? זה נובע מחסרון הנשמה. למה? כי הוא בטוח שכשיהיה לו מנה הוא יהיה רגוע. והוא רואה שזה לא עזר לו, אז הוא בטוח, כנראה שאני צריך 200. שנהיה לו 200, הוא רואה שזה לא רגוע, אז הוא אומר, כנראה צריך 400. אבל את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. מאיפה זה נובע מהנשמה? למה? כתוב, וגם הנפש לא תמלא. מה זה אומר? הנשמה של האדם, רבותיי, היא רוחנית. מי שמבין רוחניות זה משהו ללא גבולות וללא סוף. תמיד הוא רוצה ורוצה ורוצה, וזה לא ייגמר לעולם. עכשיו, אני אתן לכם דוגמה, אני רוצה לתת לכם דוגמה מוחשית, שזה יובר לנו בעניינים גשמיים. יש הרבה פעמים, הרופאים אומרים, במיוחד הדיאטנים מלמדים את האדם, שהרבה פעמים שהוא צמא והוא חושב שהוא רעב. אז הוא הולך לאכול. אתה לא רעב, אתה פשוט צמא. אבל אתה מרגיש משהו חסר, אז אתה הולך דוחף איזה במבה, בומבה, גלידה, שוקולד, זה, ותגדלי, ותרבי, ותבואי, בעדי, עדיין, והשתבח שמו לעד, לאט לאט שם עגלה מתחת לבטן, לוקחת לטיול. לא, אתה משמין, הבטן שלך מגיע חצי שעה לפניך הביתה, לעלות במדרגות זה מתחיל להיות סיוט עד בלתי אפשרי, לקשור נעליים זה לא מציאותי, הוא לא רואה את הסרוכים בכלל. הבטן שמה והסרוכים שמה. תראו אותו סיכה. מנסה להציץ. אי אפשר לראות. יש לו בטן. יש לו בטן. פאפה ברבא, הגמרא אומרת. מה אומרת? בעל בשר כגון פאפה ברבא. מה זה היה פאפה ברבא? היה אחד שמן. מה אומרת? הוא ישב על ספסל, שבר אותו. אמרה, דנה שם, בבא קם, הוא צריך לשלם, צריך לשלם. אתה רואה, אחד בן פורת יוסף. תבח שמו לעד, מלוא כל הארץ כבודו. כמו שצריך, כל בני בשר יקראו בשמך, יש לו חביבי מטען. אז זה, הלו, הגוף רוצה לשתות, אתה ביטית את הרעש הזה מהמוח, כאילו אתה רעב, אבל היית צמא. שתה. הרבה פעמים שאתה חושב שאתה רעב, שתה. תראה, זה נעלם לך. הנשמה רוצה. היא כל הזמן נחשפת. אבל למה היא נחשפת? נחשפה וגם קלטה נחפשי לחסרות השם, היא רוצה תורה. מה עושה האדם? נותן לה כסף. והוא רואה שהצימאון הזה לא נגמר, אז הוא לוקח עוד כסף. והוא רואה שהצימאון לא נגמר, אז הוא רוצה עוד כסף. אבל באמת היא רוצה משהו אחר לגמרי. היא צועקת הציל והיא רוצה לאכול, היא רוצה מזון שלה. מזון שלה זה לא כסף. מזון שלה זה תורה, זה מצוות, זה רוחניות.